אוקיי. אנחנו נהיה בשקט שקט. קמילה, שיהיה לך הרבה מזל טוב ושתהיי בכיתה י"ב, תעשי את כל המבחנים מהר ושיהיה לך הרבה הצלחה ואושר. תודה רבה. אני רוצה לראות את כולם, וכולם יגיעו אליה. שיהיה לך מזל טוב עד 120 שנה, שתצליחי בכיתה ו'2 ותהיי חיילת בצבא טובה, ורק שתדעי שאת חמודה. יפה, אוקיי, תמשיך. אילן. שתהיי בריאה. בכל המילה אני רוצה לשמוע. בדרך הפרחים הטובים ולא הרעים. יפה מאוד. שיהיה לך מזל טוב, לא שומעים, טלי. שיהיה לך מזל טוב עד 120 שנה ואני אוהבת אותך. יפה. שיהיה לך בכל אנחנו רוצים לשמוע. שיהיה לך הצלחה, בריאות, חברות, עד שתגיעי לכיתה י"ב ותהיי בצבא ויהיה לך עבודה ויהיה לך ילדים. מזל טוב.